החומר האורגני, הקבוצה של החומרים האורגניים הראשונים שאני אדבר עליהם, הם הפחממות. הפחממות נקראים גם סוכרים. נפתח את הוואנאוט. אוקיי. אז אנחנו רואים כאן על המסך מולקולה של סוכר, אוקיי? הנה, מולקולה של סוכר, לסוכר הזה קוראים גלוקוז, ואנחנו רואים שהפחממה, הסוכר, מורכב משרשרת של פחמנים שיוצרים מעין טבעת, פחמן מסומן לנו כאן בצבע כחול, והחמצנים בצבע אדום, פשוט היה לי בעיות עם האינטרנט. בסדר, שון, בסוף השיעור תזכיר לי להוריד לך את החיסור. אוקיי. אז הפחמנים מסומנים כאן בצבע כחול, זה הפחמן, בצבע אדום זה החמצן, ובצבע ירוק אלה המימנים, והפחממות, הסוכרים, יוצרים מהן טבעות כאלה, ואנחנו יכולים לצייר את הסוכר או בצורה כזאת, ולצורה הזאת אנחנו קוראים balls and sticks, מקלות וכדורים, רואים כל אטום ככדור, או שניתן לצייר את זה רק לצייר את הקשרים הכימיים שבין אטומי הפחמן, זה וזה למעשה אומר אותו דבר, או שניתן לכתוב את זה כנוסחה כימית, C6H12O6, ולרוב כשאנחנו צריכים לצייר מולקולות של סוכר, אנחנו מציירים אותן בצורה של משושה, כי הטבעת הזאת נראית כמו משושה. אז מה עושים עם סוכרים? סוכרים בעיקר משמשים אותנו להפקת אנרגיה. מישהו זוכר באיזה תהליך בתאים אנחנו משתמשים בסוכר לצורך הפקת אנרגיה? אף אחד לא זוכר? אז התהליך שבו משתמשים לצורך הפקת אנרגיה בסוכר נקרא נשימה תאית. אנחנו רואים כאן, זה מהשיעור הקודם שלנו, שבנשימה תאית אנחנו משתמשים בגלוקוז ובחמצן, ואז מסוגלים להפיק אנרגיית ATP, ומייצרים פחמן דו-חמצני ומים. אז זה קורה בנשימה תאית, וכל התאים מבצעים נשימה תאית. כל התאים החיים צריכים לבצע נשימה תאית. אז אנחנו צריכים סוכרים כדי להפיק אנרגיה בצורה של ATP. בצורה של ATP, ואם אנחנו נקבל יותר מדי סוכרים כאלה, אז אנחנו לא צריכים להפיק כל כך הרבה אנרגיה, אנחנו לא נוכל להיפטר מהם אם נקבל יותר מדי סוכרים, באוכל לדוגמה, אלא אנחנו נהפוך אותם לשומנים. עכשיו, הסוכרים מתחלקים לשלוש קבוצות גדולות. אחד סוכרים, אלה מולקולות קטנות, כל צומת כזאת כאן, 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 כאן וכאן, כל צומת כזאת מראה את מיקומו של אטום פחמן, אז אחד סוכרים הם מולקולות קטנות בצורה של טבעת, והן מתמוססות טוב במים, והן יכולות לעבור דרך קרומי התאים. דוגמאות לאחד סוכרים כאלה הם הגלוקוז, סוכר שהמקור שלו הוא מענבים, או הפרוקטוז, פרוקט או פרוט, פירות, פרוקטוז, סוכר שהמקור שלו הוא מפירות, והתאים שלנו יודעים להשתמש בחד סוכרים כאלה כדי לייצר אנרגיית ATP. הקבוצה הבאה של הסוכרים הם הדו-סוכרים. דו-סוכרים אלה שני מולקולות של חד סוכר שיצר גשר ביניהם וחיברנו אותם. אז יש לנו כאן שני חד סוכרים שאנחנו מחברים אותם לדו סוכר, ודו סוכרים כאלה הנפוצים שאנחנו מכירים זה הסוכרוז, זה סוכר שנמצא אצלכם בבית, יש לו צבע לבן או חום, תלוי מה אתם אוהבים, הלקטוז, סוכר שנמצא בחלב, לקטוז, לצ'ה, חלב. עכשיו, בגלל שהדו סוכרים הם גדולים יותר, אנחנו לא יכולים להעביר אותם דרך קרום התא, ואז אם התאים רוצים
להפיק אנרגיה מדו-סוכר, מה הם צריכים לעשות כדי להפיק אנרגיה? תזכרו, הדו-סוכר לא עובר דרך קרומתה, אז מה התאים צריכים לעשות כדי להפיק אנרגיה מדו-סוכר? אוקיי, אז אם אף אחד לא עונה, התאים צריכים לקחת את הדו-סוכר ולפרק אותו לשני חד-סוכרים. אז לפני שהדו-סוכר ייכנס לתא, צריך לפרק את הדו-סוכר לשני חד-סוכרים, ואז אפשר יהיה להכניס אותם אל תוך התאים. עכשיו, קבוצה נוספת של סוכרים נקראים הרב-סוכרים. הרב-סוכרים הם פולימרים שהמונומרים שלהם הם חד-סוכרים. לדוגמה, כאן אנחנו רואים רב-סוכר שנקרא אמילן, כאשר המונומרים שלו, אלה המשושים האלה, כל מונומר כזה הוא גלוקוז. אז האמילן הוא פולימר, הוא רב סוכר. האמילן הוא פולימר, הוא רב סוכר, שעשוי ממונומרים של חד סוכרים של גלוקוז. האמילן הוא מולקולה גדולה, האם הוא יכול לעבור דרך קרומי התאים? לא. לא, הוא לא יכול לעבור דרך קרומי התאים, זו מולקולה גדולה, ולכן אם אנחנו רוצים להפיק אנרגיה מהמילן, אנחנו צריכים לחתוך אותו לחד סוכרים, ואז להכניס את החד סוכרים האלה לתוך התאים שלנו, ולהשתמש בהם כמקור אנרגיה. בנוסף... חנן, לזה... חנן. כן? אתה יכול להוריד את החיסור? בסוף השיעור בבקשה, לא עכשיו. עידן, שאלת משהו? מה זאת אומרת לחתוך? לחתוך, זאת אומרת שאם אתה פוגש עמילן והוא רוצה את החד סוכרים מתוך העמילן, הוא צריך להפריש חלבון שיודע לנתק את הקשרים הקובלנטיים שנמצאים בין שני מולקולות של חד סוכר בתוך העמילן. זאת אומרת, לחתוך פה, איפה שאני מסמן כרגע, לחתוך פה, לחתוך כאן, ולחתוך כאן, ואז אנחנו נקבל את החד סוכרים, כי החד סוכרים כן מסוגלים להיכנס דרך קרומתה. זה כמו לקחת לגו, שמורכב מהמון חתיכות, ולשבור אותו לחתיכות קטנות. זו הכוונה בלחתוך. האם זה ברור עכשיו? אוקיי. עכשיו, דוגמאות כאלה לרב סוכרים, יש לנו דוגמאות לרב סוכרים, אחד מהם הוא המילן, שמשמש כחומר תשמורת של צמחים, ואני אגיד עוד מעט מה זה חומר תשמורת, והשני הוא גליקוגן, שמשמש כחומר תשמורת בבעלי חיים, ויש לנו עוד רב סוכר שהוא כנראה הכי נפוץ בטבע, שהוא התאית, הצלולוז. התאית הצלולוז הוא רב סוכר שממנו עשויים הדפנות של תאי הצמחים. עכשיו מה שאני רוצה זה להכתיב לכם את המבוא ואז להתקדם. אז אני אעצור את ההקלטה בינתיים. אוקיי, אז הרב סוכר יש בו כמות מאוד מאוד גדולה של אנרגיה, כי יש שם הרבה חד סוכרים, נכון? זאת אומרת שאנחנו יכולים לקחת מולקולה של המילן, שהיא רב סוכר, ולהתחיל לפרק אותה, איפה אנחנו נראה כאן המילן, שנייה. הנה, לדוגמה, אנחנו יכולים לקחת המילן, ולהתחיל לפרק אותו, ליחידות קטנות של חד סוכר ולהפיק המון אנרגיה. איפה יש לנו המילן? המילן יש לנו מצמחים. לדוגמה, בחיטה יש המילן, בתפוחי אדמה יש המילן, בתירס יש המילן. זה החומר הלבנוון הזה של החיטה ושל התירס ושל תפוח האדמה. זה הכל עשוי מסיבים שנקראים המילן. וסיבי המילן הם פולימר,
של מונומרים של חד סוכר. זאת אומרת שהתאים שלנו יכולים לקחת את הסטארץ' הזה, את האמילן, ולחתוך אותו לחד סוכרים ולהפיק ממנו אנרגיה. אז אם התאים שלנו יכולים לעשות את זה, אז גם צמחים יכולים לעשות את זה. לדוגמה, מה הצמח מייצר בפוטוסינתזה? חמצן. סוכרים. חמצן, זה נכון. מה עוד, ומה עוד מישהו אמר? סוכרים. סוכרים. אבל הצמח עכשיו צריך את הסוכרים האלה כדי להפיק אנרגיה. אז הוא משתמש בחלק מהסוכרים כדי להפיק אנרגיה, ומה הוא עושה עם העודף של הסוכרים שלו? הוא לא מבזבז אותם, אלא הוא מתחיל להרכיב מהם סיבים של עמילן. כל ריבוע אדום כזה, כל משושה אדום כזה, זה חד סוכר, ואז הצמח מרכיב לעצמו סיבים של עמילן, שאותם הוא יכול לאגור. למה הוא צריך לאגור סיבים של עמילן? כי יבוא רגע שבו לא יהיה לו יכולת לייצר סוכר. מתי הצמח לא יוכל לייצר סוכר? כשאין שמש, לא? בדיוק. כשאין שמש, הצמח לא יכול עכשיו לייצר סוכר. ואז בלילה הוא עדיין צריך אנרגיה כדי לחיות. אז מה הוא עושה בלילה? הוא לוקח את סיבי העמילן ומתחיל לפרק מהם את המולקולות הקטנות האלה של הגלוקוז. והן מספקות לו אנרגיה גם בשעות שבהם הוא לא יכול לעשות פוטוסינתזה. ולכן העמילן נקרא גם חומר תשמורת. זאת אומרת שהצמח יכול לשמור לעצמו את הסוכרים האלה בצורה כזאת שבשעות שבהם הוא צריך סוכר והוא לא יכול לייצר, הוא יכול לפרק את חומר התשמורת הזה. זה כמו שאתם תקבלו נגיד שקלים ואתם לא רוצים לבזבז אותם, אז אתם שומרים אותם בכספת או באיזושהי קבוצה גדולה ששם אתם שמים את הכסף שלכם, ואז כשאתם צריכים אתם מנצלים, פורטים את הכסף הזה ליחידות קטנות ומשתמשים בו. אז לכן המילה נקרא חומר תשמורת. אמרו, להיית מיכאל פרס. מה? להיית מיכאל פרס. אני לא שומע טוב. שון, אתה יכול לחזור למה שאמרת? לא, מישהו כותב לי משהו בצ'אט. לאיתי קרס. בסדר, יחזור. אוקיי, אז המילן משמש כחומר תשמורת, שברגע שצריך לקבל את הארכת סוכרים, אפשר לפרק את המילן לחד סוכרים ולהשתמש בהם לצורך הפקת אנרגיה. עכשיו, אנחנו יודעים, אנחנו לא מייצרים עמילן. אנחנו מקבלים עמילן מהצמחים, הלחם, הלחם זה עשוי מהעמילן, תפוח אדמה עשוי מהעמילן, וכשאנחנו צריכים להשתמש בחד סוכרים, אנחנו יודעים לפרק את העמילן לחד סוכרים. יש לנו אנזים, אנזים זה חלבון שעושה פעולה, יש לנו אנזים בפה שנקרא עמילז, והאנזים הזה יודע להפיק, לפרק את העמילן לחד סוכרים. אם אני מקבל עכשיו הרבה חד סוכרים, נגיד אני אוכל שוקולד ויש לי הרבה חד סוכרים, ואני לא צריך את כל החד סוכרים, האם אני אזרוק את החד סוכרים האלה מהגוף? לא. לשמור אותם? בדיוק, אפשר לשמור אותם. עכשיו, חומר התשמורת שאנחנו מייצרים, גם הוא רב סוכר, אבל הוא לא נקרא עמילן, הוא מיוצר מחד סוכרים. כמו שמיוצר עמילן מחד סוכרים, גם אנחנו יודעים ליצור חומר תשמורת מחד סוכרים. אצלנו חומר התשמורת הזה נקרא גליקוגן, ואנחנו אוגרים אותו בתאי שריר ובתאי כבד. עכשיו, כשאחרי ארוחה, נצייר נגיד מולקולות, שנייה, אז כשאני אוכל, אני מקבל חד סוכרים, ואז אני מקבל המון המון מולקולות כאלה של חד סוכרים. ואז אם אני השתמשתי בחלק, יופי. אבל מה שלא השתמשתי,
אני לא מעיף מהגוף שלי, אחרי ארוחה, מה שאני לא השתמשתי, אני מרכיב מהם רב סוכר, שנקרא גליקוגן. ואני אוגר את הרב סוכר הזה בשרירים, זה יהיה גליקוגן, בשרירים ובכבד. אז אחרי ארוחה, מה שאני אראה זה שסיבי הגליקוגן שלי מתארכים, כי אני מספק להם חד סוכרים. אוקיי, עכשיו מה קורה בין ארוחה לארוחה? בין ארוחה לארוחה אני צריך להפיק אנרגיה, נכון? אז מה אני יכול לעשות לסיב הגליקוגן הזה כדי להפיק אנרגיה ממנו? אם אני רוצה להפיק אנרגיה מסיב הגליקוגן, זה נכון, אז זה אחרי ארוחה אני מרכיב גליקוגן, ואז נגיד אני יוצא לפעילות ספורטיבית או משהו כזה, ואני צריך אנרגיה, אז אני יכול עכשיו לפרק את הגליקוגן חזרה לחד סוכרים, ומאחד סוכרים האלה אני אקבל אנרגיה. נכון? אז אני יכול לפרק את הגליקוגן או להרכיב, להרכיב גליקוגן. אוקיי? אז חומר תשמורת כזה בבעלי חיים נקרא גליקוגן, ובצמחים הוא נקרא עמילן. אז בואו נכתוב קצת על חומרי התשמורת האלה.